אתה לא מסופק. גם תוך כדי. ואיזה לישון, זה חיכית את הלכת לישון? גם במהלך היום לא יהיה אף יום מסופק, לא יהיה לי אף רגע. לא, אפילו לא אפילו יום, אפילו חצי רגע. אפילו לא חצי רגע בחיים של סיפוק. אפילו לא מחשבה אחת שאתה אומר וואלה, שתישאר. אין שום מחשבה. שרושב, בכל החיים יהיו פוסט-טראומה. פוסט-טראומה מהרגעים... לא, וגם טוב, וגם רע, תמיד משהו. גם טוב וגם רע, ופוסט-טראומה כאילו של הילדות. וגם את זה אני אעביר לילדים, וכו'. רק אפילו הקוף הזה עבר להם בירושה, אותו סיפור. אוקיי. עכשיו, מה שקורה זה שבחיים האלה, אוקיי, יש פעילויות שמביאות יותר מימוש, יש פעילויות שמביאות פחות מימוש. כרגע. כרגע. יש אנשים שחווים את המימוש שלהם בבטלה, יש אנשים שחווים את המימוש שלהם בעבודה. נכון. יש פעילויות ש... כשאני... הנה, אתה מתבטל מספיק זמן, אני מס לך להתבטל, ואם אתה... עובד מספיק זמן, אני מאז לך לעבוד. כאילו בכל מקרה זה מצאת עצמו מתי שוב, אתה אף פעם לא תהיה שלם עם עצמך. גם. אבל מה שאני אומר זה שאלה לגבי זה, שאני נהיה, מה שנמלא, מה שנותן סיפוק, מה שמקדם, מה שבעל ערך, זה רק פעילויות של מדיטציה, רק פעילויות של מפגשים עם מוארים, רק פעילויות של קריאה בספרים של מוארים, וצפייה בקליפים של... זה חולה קוראים. עכשיו, כאילו, וברגעים האלה אתה מתפנה מכל היסודים החומריים פה ושם, וכל הטראומות, כל ה... מה אתה הולך? מה השאלה? אז מה השאלה בעצם? כל ההדחקות, כל הזה, בא לידי ביטוי, ואתה חווה, ואתה כאילו סובל ברגעים האלה, ותוך כדי הסבל אתה משתחרר מהם. עכשיו, אם... דרך אגב, אם מישהו לא מבין מה הוא שואל, זה גם חיסרון. גם לא להבין מה הוא שואל, זה גם חיסרון. של מי? שלך, שאתה לא מבין מה הוא שואל. כי השלמות, שאתה צריך להבין את כל השאלות. שאין אפילו מחשבה אחת שאתה לא יכול להזדהות איתה. כשהוא משפר לסיפור, אני מזדהה, אני מכניס את עצמי לסיפור שלו. אם יש משהו שאתה אומר, אני לא מבין מה הוא רוצה, לא מבין מה הוא מבלבל את המוח, אז אתה את עצמך עוד לבד את עצמך. כי אם היית מבין את כל האופציות, אז אתה יכול להתחבר גם להיכנס ללבוש שלו. לא ראה אפשרות שאתה לא מבין, כי גם להבין יש בו חיסרון. נכון, וגם לא להבין, ואז אני נותן לשמוע מה שאני לא מבין. בסדר. כן. עכשיו, מה שקורה זה שכאילו אני ניסיתי לקחת כמה קורסים, ולא מרגיש מילוי, לא מרגיש שזה זה, ורק מהפעילויות של מה שתיארתי, אני מרגיש, וואלה, זה הדברים החשובים. מה אתה מציע לעשות? מה השאלה? מה שאני רוצה לשאול זה בעצם לדון בשאלה, אם לנסוע נגיד לאיזה מסגרת כמו מנזר אשרם, בסדר, שזה מה שהם עושים, נגיד, כל היום, מקדישים לזה, במקום 3 שעות, מה שאני יכול להקדיש בפעילות היומיומית, מקדישים לזה 12 שעות. טוב, התשובה שלי היא ברורה וידועה. התשובה שלי היא נגד. למה נגד? אתה בעצם שואל האם ללכת למסגרת של אשרם, מדיטציות וכו' וכו' וכו'. בוא נניח שעכשיו אתה מוצא מישהו שאומר לך, קח $1,000,000, שב באשרם, אתה לא צריך לעבוד, אני גם נגד. גם נגד. למה? כי כדי להשתחרר באמת, אתה צריך ללכת לקום בבוקר לעבוד. פה. אתה מבין? ככל שתעבוד יותר פה, תיגאל יותר מהר, תעבוד פחות פה בראש, תיגאל... לעבוד פיזית או לעבוד בראש? בראש, פה, בראש. אז זה מדיטציה, זה עבודה, מדיטציה זה הדבר הכי... אז למה אתה צריך לנסוע עד לאשרם בשביל לחשוב ולהבין למה אתה חי? עד לאשרם צריך לנסוע למה אתה חי? עכשיו, עולם אני חי. כי העולם גדול, קשה לי להכין את העולם באופן רגשי. אני נורא רגיש וקשה לי להכין דברים ואת המציאות. לא רק, אבל זה יפה, אז תשאר יפה. כשאתה פה בבוקר צריך לקום לעבוד, מה שרע לך מזה, נכון? גם. אני לא רק מזה. לא, לדוגמה. אז באותו רגע תשאל את השאלה למה רע לי מזה. זו שאלה הרבה יותר חזקה. מה שאלה שלי באשרם, למה אני לא אוהב לעבוד? אם אתה לא עובד, אתה באשרם. לא. לתוך כדי שאתה עובד, למה אני לא אוהב לעבוד? הבנת? אתה הבנת? אני הבנתי, תסתכל, אבל... אל תברח, אני מסביר לך. אני לא בורח, אני משנה את המסגרת כדי לחוות את אותו המתח, כדי לחוות את... פחות. את אותו, לא, את אותו המתח יותר, אבל אינטנסיבי ובתנאי... אני מסביר לך, אני אשאל שאלה אחרת, אני נמצא באשר הזה? אם כן תיסע, אם לא אל תיסע. זה הכל, מה השאלה? מה זה התשובה?
השאלה מה אתה רוצה להשיג? אם אתה רוצה להשיג תועלת זמנית, אתה רוצה לנסוע עד לאשרם, נלך לתל אביב, תעשה משהו ותהנה לה, צריך לנסוע עד לאשרם מהודו. אם אתה אומר, לא, אני לא רוצה הנאה רגעית, אני רוצה הנאה מוחלטת. מוחלטת, תבוא לפה, תעבוד יותר קשה, תגיע לזה. וללכת לאשרם, מה ייתן לך אשרם? אתה רוצה להיות מקבץ נדבות, ללכות על חשבון של אחרים? או שאתה רוצה להרגיש את האלוהים שכולם חיים על חשבונך? כן, השאלה היא פה, אני רוצה לנסות שבה יחסית, אמת יחסית, בסדר? למה יותר נכון לעשות? אני מסביר לך שלא משנה מה אתה עושה, השאלה כמה אתה מפעיל פה את הקודקוד. סגל, המתח שאני חווה... רוצה לנסוע לאשרם, תיסע. המתח שאני חווה בפיזיולוגיה... רק תיזהר שהמטוס לא תהיה תאונה משהו. אם אתה נשאר פה גם איזה בסדר, רק תיזהר שלא יהיה פיגוע. המתח שאני חווה בחיי היום גורם לי להתכווץ ולהרוס אותו. אז תנסה, זה יותר טוב, אז תנסה להתבונן בו. תנסה להבין למה אני מתוח. טוב מאוד, למה אני מתוח? בתוך הסיטואציה, אל תברח ממנה. שיהיה בה, למה אני מרגיש מתח? כי, אז מה? הבנת אותי? אתה מרגיש מתח בחיים? טוב מאוד. למה אני מרגיש מתח? כי, אז מה? כי. למה? כי. אז מה? כי. למה? כי. אז מה? אז מה? אז מה? אז מה? אז מה? עד שתגייל. זאת הדרך ואין בלתה. הבנת אותי? אתה מבין מה אני אומר? אתה צריך עכשיו לנצח את השטן בקרב. עכשיו אתה מתחיל להילחם נגד אנשים. אתה אומר, למה להילחם נגדם? בוא נלך ננוח. אולי רק ניגש לקרב. אין אפשרות, אתה צריך לבוא להתאמן יום, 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 לחטוף מכות, לקום, לחטוף, לקום, לחטוף, לקום, עד שפעם אחת תעמוד, יתנו לך מכות, לא תיפול, ואת נזל. לא יותר טוב לעשות את זה בתנאי חממה, ככה שיתוכלו שם השכבות והכל. אי אפשר בחממה, אי אפשר בחממה. אחר כך באיזי יתפקד בעולם והכל? אי אפשר. למה? אין אופציה כזו, טכנית. למה טכנית אין? יש במציאות דבר כזה? אתה יכול להגיד לי כן? יש אנשים... אני חושב שיש. אני חושב שיש. אתה יכול להגיד לי שכן. בוא נבדוק איפה יש. היום לדוגמה, ברגע שיש לך מזלטים, נכון? אתה יכול בחממה, בבונקר לשבת, ולשחק במזלט, להגיד לו תפציץ, נכון? אבל גם כשאתה בבונקר יש לך מתח נפשי. אם אין לך מתח נפשי, לא יקבלו אותך לעבוד שם. כי בסופו של דבר אתה יודע שאתה משחק במזלט הזה כדי שאמא שלך בבית שלא יפול עליה טיל. כי אם באמת היית בשקט נפשי מוחלט, אז מה אתה משחק במזלט? מה אכפת לך שמה הוא עושה? לא, אתה לחוץ שלא יחסלו את המשפחה שלך, לכן אתה משחק במזלט שם. זאת אומרת, לא משנה מה תעשה, אתה בסוף מתפקד בתנאי לחץ. באמת? לא משנה איך תסובב את זה, אתה לא יכול לברוח מהלחץ. גם כשאתה תהיה בבוד, שם הבא השרם, אז יציקו לך יתושים. יציק לך תחושות שלך, יציק לך זה שאתה מרגיש שאתה הולך למות, יציק לך משהו אחר. יהיה לך יותר זמן פעמים, אבל יציקו לך מחשבות אחרות, בכל מקרה משהו יציק לך. אבל שם כאילו אני אעבור את התהליך באופן יותר אינטנסיבי ובפחות... איזה תהליך תעבור? לאיפה תעבור? מה תעבור? לאיפה תעבור? מי יעבור? איך יעבור? איזה תהליך תעבור? אתה מכיר מישהו שעבר את התהליך? שמה? אתה מכיר מישהו שהלך לאשרם ונהיה מושר? אתה מכיר אחד? אני קראתי ספר של אחד, אבל הוא המשיך עוד... אתה מכיר? פיזית לא. אז זה בסדר, בשביל מה ללכת לשם? טיפה, לא כל כך. מה לא כל כך? ושם יותר? שם יהיו, שם... טוב, בוא תן לי להגיד משהו עוד. רבי נחמן אמר שני דברים הפוכים. רבי נחמן אמר פעם, הדבר שהכי מרחיק אנשים מאלוהים, זה בני אדם. נכון, זה נכון. מה השם גורם לך? אני חווה את המציאות. ביד נמצאים, ביד חיות, חיות. קשה להיות, קשה. אני אומר לך מה כתוב בספר. רבי נחמן אמר, הדבר המוניע העיקרי שבן אדם בגללו חוק מאלוהים זה בני אדם. בני אדם, הסיבה שאתה לא מבין את עצמך זה בגלל שאתה ליד בני אדם. איפה אתה רואה בני אדם? נלך לצד השני. זה הכל. לא משנה מה, חפש לצד השני. קטע שבקום הכל יש בני אדם, לכן תחפש לצד השני. מצד שני רבי נחמן אמר הפוך. הוא אמר שאם אתה תשב לבד עם עצמך, אתה יכול להשתגע מזה. בעצם יש אתה לבד. למה? אם אתה בני אדם ואתה מרגיש רע, יש לך את מי להאשים.
נגיד אתה יושב, נגיד אתה עכשיו רע לך עם משהו, למה רע לי? כי הבוס שלי אמר לי, למה רע לי? כי זה, יש, כאילו יש לך על מי לגלגל אחריות. אבל אם עכשיו תשב לבד ביער, עם מזון עד המוות, וגם תרגיש רע, מי אתה יכול להשאיר? את עצמך? אבל זה לא נעים, זה יותר לחץ. אתה אומר, מה חסר לי? לא בכל זאת רע לי. אז זה הרבה יותר דבר, זה קטסטרופה. לכן עדיף שתהיה בסביבת בני אדם כדי שלא תשתגע. כדי שאלה לך, את מי להשאיר? מה המסקנה האופרטיבית? שזה לא משנה איפה אתה נמצא, תנסה להבין את עצמך, ויהיה לך טוב, זה הכל. אמרת לפני זה בשאלה ששאלתי על התעוררות ההדרגתית, שיש איזה חובות שאתה צריך להחזיר. חובות, דברים שאתה צריך לעשות בעולם להחזיר, שדרך החובות האלה, דרך האינטראקציה, אתה תדע. משהו כזה. אתה יכול להסביר את זה? כן. אני אמרתי לך, אנחנו לא אמרתי את זה בדיוק ככה, אבל אמרנו על הקטע של ללמד אחרים, נכון? לא רק ללמד אחרים, אמרת לתפקד אחרים, להתרכז בעצמך נגיד בזמן שאתה מדבר עם אחרים, נכון. זה מה זה אומר? זה אומר שבפועל אתה צריך לדוגמה, נגיד שאתה למדת משהו, עכשיו אתה צריך ללכת לשטח לבדוק אם הוא עובד או לא עובד. למדת משהו מסוים, עכשיו לך לבדוק אם זה עובד או לא. אתה מבין מה אני אומר? אני מבין, אבל אם נפתחו אותך כל השכבות במקום אחר, אז אתה לא צריך לתפקד, לא? אתה בטוח שיפתחו לך שם השכבות? לא,